שלום, כאן אסף חמץ וברוכים הבאים לקורס הדיגיטלי פרמייר למתחילים. הקורס שיקח אתכם ממצב שבו אתם לא יודעים לערוך או רק עכשיו התחלתם לשחק, למצב שאתם עורכים סרטונים מעולים ובקלות בעזרת תוכנת העריכה הכי טובה שיש היום בשוק, פרמייר מבית אדובי. העריכה היא המקום שבו הקסם קורה. העריכה היא המקום שבו אנחנו לוקחים שברירים של שוטים, קטעי משפטים ומילים ובונים מהם סיפור. אז הקורס פרמייר למתחילים עומד ללמד אתכם איך לספר את הסיפורים שתמיד רציתם בתמונות בעזרת תוכנת העריכה הכי קלה, נפוצה ואינטואיטיבית בעולם, פרמייר. בואו נעשה משהו ששווה לעצור ולדבר עליו. אסף.